מחזור 16 בליגה הספרדית בכדורסל, הקלאסיקו של ספרד. המשחק הכי גדול בכדורסל האירופי. ריאל מדריד מארחת את ברצלונה, וכל מה שהמשחק הזה הבטיח הוא גם קיים. קצב נהדר של שתי הקבוצות עם כדורסל חכם, כדורסל צמוד, שלמעשה אף קבוצה לא עלתה ליתרון של יותר מ5 נקודות עד לדקות האחרונות. הרבע הראשון הסתיים עם הסל הזה על הבאזר של ניקולה מירוטיץ' שקובע 23-22, כלה 14 נקודות ברבע הראשון עבור ברצלונה. סרחיו יול, בן 33, מהספסל, כלה 11 נקודות ברבע השני והעלה את ריאל גם ליתרון ממש לקראת סוף המחצית הראשונה. והמחצית הזו הסתיימה עם המהלך היפה הזה של היגינס, שוויון 46 לאחר 20 הדקות הראשונות. רבע שלישי נפתח והדרמה נמשכה. מירוטיץ' מצד אחד וג'ייסי קרול בצד השני. ניקולה מירוטיץ' סיים את המשחק הזה ככלה המוביל עם 26 נקודות. טוורס עם הדנק הזה לא נתן לברצלונה לברוח. קורי היגינס עם דנק נהדר בדקות שמירוטיץ' לא היה בעניינים, תפס פיקוד, סיים את המשחק הזה עם 12 נקודות. קייל קוריץ' הוסיף 14, אבל ריאל לא נתנה לברצלונה לברוח, בטח כשיש לה את ג'ייסי קרול שקבע שוויון 57, אבל מיד לאחר מכן אדם הנגה, גם הוא מהספסל, 10 נקודות חשובות מאוד שלו במחצית השנייה. הרבע השלישי הסתיים עם יתרון קל של ריאל מדריד, 65-64, נקודה אחת בלבד, אבל אז הרבע האחרון שונה לגמרי. קוריץ' נכנס לעניינים, ברצלונה נכנסה לעניינים, וההגנה של ברצלונה נכנסה לעניינים, שהיא תוקעת את ריאל על 7 נקודות ב7 הדקות הראשונות של הרבע האחרון. ריאל עוד ניסתה להישאר בעניינים, אבל ברצלונה עם ערב נהדר מחוץ לקשת ובכלל מהשדה מגדילה לאט לאט את היתרון, שהשלשה הזו של קוריץ' קובעת 82-72, 4 דקות וחצי לסיום. פעם ראשונה שעולה ליתרון דו ספרתי, אבל ריאל מצליחה איכשהו להוריד את ההפרש. דקה לסיום זה יורד ל4 עם הסל הנפלא הזה של גבריאל דק. זה היה יכול להיות אפילו טוב יותר, אבל מירוטיץ' עם המהלך של המשחק מנצח לברצלונה את הערב הזה, 26 נקודות, 10 ריבאונדים, ובסיום 87-82 לברצלונה ריאל מדריד. שרס מנחיל לריאל את ההפסד הראשון של העונה בליגה.